שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שבת, ה-26 למרץ 2016, שבת שלום, חג שמח, מה שלומכם? הירח שלנו בעקרב היום, הוא עושה 150 לשמש, זה בעצם יום שבו אנחנו יכולים להיות קצת מלנכולים, ולהרגיש טיפה עייפות, ובאמת יש צורך להיות יותר רגישים, לצורכי האגו שלנו ולאיך הם משחקים תפקיד בחיים שלנו, הצרכים הרגשיים שלנו והאם הם יוצאים החוצה בצורה נכונה ואיך אנחנו משלבים אותם בחברה שלנו, בסביבה שלנו בצורה נכונה. יש מולות לווסטה היום בצהריים, ווסטה מדברת על ההתמדה שלנו, על ההקדשה שלנו, על היכולת שלנו להמשיך באותה דרך הרבה שנים, ונראה שהיום אנחנו יכולים לקבל או להתמודד עם הצורך ב... להחליט להיות יותר החלטתיים, להחליט להיות יותר קונסיסטנטיים עם הדרך שלנו, עם הרצונות שלנו להתקדמות. ובערב יש משולש לנפטון, זה ערב כזה נעים ומאוד מאוד ארטיסטי ויכול להיות רוחני, יכול להיות נהדר להיות בטבע או סתם להתבטלות או כל מה שקשור לאמנות יכול להיות נהדר היום. שכן, אנחנו יותר רגישים מהרגיל, אז צריך גם לשים לב לזה. ונוס, עדיין במובה לשבתיים, במולות ליופיטר, באותו טיסקור שדיברנו עליו אתמול, זמן רגיש במערכות יחסים, הצורך שלנו בחופש מצד אחד, המגבלות של המציאות מצד שני, שתיהן מאוד ברורות לנו כרגע, אנחנו משחקים בין שני הכתבים האלה כרגע, ואנחנו צריכים לעשות עבודה של הבררה, מה... קשור לסיפוקים מיידיים שיכולים לקבל דחייה, לא באמת קשור לאיך שאנחנו רוצים שהחיים שלנו יראו בעתיד ועוזרים לנו לבנות את מערכות היחסים שלנו, ועל זה אנחנו צריכים לשים דגש. אז שמש בתלה עדיין במשולש למרס, זמן אנרגטי, זמן שאנחנו יכולים להוציא את האנרגיה שלנו החוצה הרבה יותר בקלות באופן רגיל ובאמת ליהנות לא מעט. אז באמת שיהיה לנו שבת מענה, מקווה שהחג עבר עליכם יפה, שיהיה גם לכולנו שבוע טוב. תודה שהקשבתם. להתראות.